מה זה הדרך הזאת שלי? אז פעם שאלו את ברוס לי, מה הדרך שלך? אז הוא אמר, הדרך שלי זה דרך עשה דרך. מה זאת אומרת הדרך עשה דרך? המהות של הדרך שלי זה שאין דרך. מה הכוונה אין דרך? אם הייתי אומר לך, הדרך שלי היא X, זה אומר שהדרך שלי לא מספיק טובה, כי היא מקובעת ל-X כלשהו. נגיד לדוגמה, נגיד מישהו אומר לך, הדרך שלי זה לחיות את הרגע. למה בעצם, למה כל דרך שלא נגדיר אותה היא לא מספיק טובה? כי ברגע שאמרת שהדרך זה לחיות את הרגע, בעצם, תראי, האדם בתוכו מכיל את סך כל הכוחות. אוקיי, בן אדם יש לו, בן אדם יש בו גם לחיות את הרגע וגם לא לחיות את הרגע. גם לכעוס וגם לסלוח. גם לאהוב וגם לסנוח. עכשיו, הרי שמישהו מציב כשיטה, אומר, השיטה זה לחיות את הרגע. למה השיטה הזאת סופה להיכשל? כי האדם בתוכו, הוא, יש לו גם את הכוח של לא לחיות את הרגע. עכשיו, ברגע שאתה אומר, תחיה את הרגע, אתה בעצם אומר לו, תברח מחלק מסוים בתוכך. נגיד לדוגמה, נגיד ניקח את הכוס. נגיד, אוקיי, תסתכל על חצי הכוס המלאה, אבל למה זה לא יעבוד? כי יש גם חצי כוס ריקה. כאילו זה לא יעבוד לך. אתה כאילו מנסה לשקר את עצמך, כי המציאות, יש בה גם חצי ריק וגם חצי מלא. אתה לא יכול להגיד למישהו, תסתכל רק על החצי הכוס המלאה, כי יש גם חצי ריקה. לכן, אם הייתי אומר לך, הדרך שלי היא X, אז מה עם כל שאר האנשים? ואם קשה לי לעשות את ה-X הזה, מה אז נעשה? בינה, אז אם את צריכה שאני אגדיר לך דרך, אז הדרך שלי זה האין דרך. זאת אומרת, תנסי לי, כי המציאות מכילה בתוכה את כל הדרכים. שלום, שלום. נגיד שאת, אני אתן לך דוגמה, יש באליסה בארץ הפלאות, ואם מישהו יש לו להגיד משהו שיגיד. יש באליסה בארץ הפלאות, היא שואלת אותו, את החתול, היא שואלת אותו, לאיזה דרך ללכת? אז הוא אומר לה, לאיפה את רוצה להגיע? היא אומרת לה, אני לא יודעת. אז הוא אומר לה, זה לא משנה באיזה דרך תלכי. הדרך שלי, כאילו, היעד, מה שמשנה זה גם לא הדרך. כאילו, הנקודה הסופית זה שתהנים מכל הדרכים. זאת אומרת שתהנים מלכעוס ותהנים מלא לכעוס. תהנים מלחיות את הרגע ותהנים מלא לחיות את הרגע. תהנים מלחשוב חיובי, אבל תהנים גם מלחשוב שלילי. תהנים מלראות את חצי הכוס המלאה ותהנים מלראות את חצי הכוס הריקה. עכשיו את יכולה לשאול מה הדרך כדי להגיע לזה. זו שאלה, בהנחה שזאת התכלית, מה הדרך להגיע לזה, אבל בעיקרון אין דרך.